המשנה באבות מספרת לנו על רבי יוחנן בן זכאי את הסיפור הידוע שאמר לתלמידיו, צאו ואמרו לי איזה דרך שיעבור באדם, מה הדרך הראויה. היו 5 תלמידים שהם היו הוותיקים שלו, כן? אז כל אחד אמר את הדעה שלו. המשנה אומרת, רבי אליעזר בן הורקנוס אמר, הדרך הטובה שיעבור לו באדם זה עין טובה. רבי יהושע אמר, חבר טוב. רבי יוסי אמר, שכן טוב. רבי שמעון בן תנאל אמר, רואה את הנולד. רבי אלעזר בן ערך אמר, לב טוב. אמר להם רבי יוחנן בן זכאי, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. זאת אומרת, התשובה שלו שאדם צריך לב טוב, זה התשובה הכי מנצחת, כן? מזה, מה זה לב טוב? טוב, אמר לו באמת, מי שיש לו לב טוב, רואה אני את דבריכם, כן? מה שהוא אמר הכי צודק. שואלים חז"ל, מה זה לב טוב? מה זה לב טוב שרבי אלעזר בן ערך התכוון? מה זה לב טוב? מה, שכאילו יש לו, כל יהודי היום שתשאל אותו הרי, יגיד לך, תשמע, יש לי לב טוב אני, כן? כל אחד, תעלים כל נהג מונית היום לזה, יגיד לך, תשמע, אני לא שומר שבת, אני לא זה, אני לא זה. אתה יודע, זה לב זהב, יש לי, אני עוזר, ואני זה, ואני זה, כן? אז אומרים חז"ל, מה זה לב טוב? אומר רבנו יונה, תדע לך, לב טוב, רוצה לומר לך, זה הסבלנות, שאינו קצר רוח. מי שאינו קצר רוח, זה האדם שהוא בא לב טוב, שיש לו אורך רוח. זה המידה לדעת למי יש לב טוב ומי לא. לא אחד שלארג' שזה אתה רוצה לדעת למי יש לו לב טוב, שחז"ל התכוונו לב טוב, מישהו יש לו אורך רוח והוא סבלן, כן? סבלן זה מלשון סבל. מישהו יש לו כוח לסבול. מה זה סבלן? מלשון סבל, יש לו כוח לסבול. זה אדם כזה שיש לו כוח לסבול, והוא סבלן מלשון סבל, זה לב טוב שחז"ל אומרים, כן? אומר רבנו יונה, תדע לך, לב טוב רוצה לומר, זה הסבלנות, שאינו קצר רוח ובלשוננו, אדם שאין לו פתיל קצר. ואומר רבנו יונה, סבלנות מלשון סבל, שהוא אדם שמוכן לסבול, מוכן לסבול ילד נודניק, הוא מוכן לסבול שכן רע, אישה קוטרית, קק בכביש, תור בבנק. הוא משיב במענה רך, אף כי אם יעשו לו דבר רע. אומר רבנו יונה, זה גם אדם שמשיב במענה רך אפילו לאדם שעשה לו רע, כן? לא מראה לו כעס. וכי יעשו לו דבר רע, יסבלהו, ואין מר בפיו, הוא מוכן לקחת סבל. דרך הבריות, אומר רבנו יונה, זה לנטוש מעליהם כל סבל שיש להם, כן? כל סבל שיש להם, אדם לא אוהב לסבול. משהו קטן מציק לו, הוא רוצה מיד לנער את זה מעלה. מישהו שהוא לא מבין איתו, תעזוב אותי, תרחק ממני, תחיה את החיים שלך, אני את שלי, אין לו כוח לסבול מה שלא מסתדר לו, כן? אומר רבנו יונה, לב טוב זה ההפך מזה. לב טוב זה בן אדם שמוכן לסבול, שיש לו סבלנות. ואדם כזה טוב הוא לחבריו, לשכניו ולכל העולם כולו. וכל מידה טובה תשכון באדם כזה, אומר רבנו יונה. כל המידות הטובות שיש בעולם תשכון באדם כזה, שיש לו את המידת סבלנות שלו, זה לב טוב. לב טוב זה לא אחד שמזמין את כולם לבירה ולארוחה במסעדה על חשבונו, זה בן אדם נדיב בעל חסד. אבל זה לא הגדר של לב טוב. לב טוב שחז"ל התכוונו, דיברו עליו, זה כמה אתה מוכן לסבול, כמה אתה סבלן. וטוב לב, אומר שלמה המלך, כן? טוב לב משתה תמיד, אומר שלמה המלך במשלי. אומר שלמה המלך, יש אנשים שכל הזמן יש להם שמחה בחיים, כן? זה מה? לכן הוא אמר עליהם, טוב לב משתה תמיד, כל החיים שלו כמו משתה, כן? למה יש לו אורך רוח. וכל ימי עניים רעים, אומר שלמה המלך, וכל ימי עניים רעים. ויש אנשים שיש להם הכל, כסף, רכוש, מעמד, חוכמה, משפחה, חברה, הכל יש להם, אבל כל חייו מרגיש רע, מרירות. אמר רבי יהושע בן לוי, כל ימי הנראים זה מי שדעתו קצרה, קצר רוח. אדם שאין לו סבלנות, אחד שבכל פרק, כל פקק צופר, כל תור בבנק צועק. מה שלא יהיה לו בחיים הוא תמיד יהיה במרירות. וטוב לב, אומר רבי יהושע בן לוי, וטוב לב זה שדעתו רחבה סבלן, עליו נאמר טוב לב משתה תמיד. כל החיים שלו זה מסיבה אחת גדולה. ברור הדבר כשמש שמי שיש לו לב טוב, כהגדרת חז"ל, שהוא סבלן ומוכן לסבול, לעולם לא תהיה לו בעיות לב. לא יהיו לו בעיות לב לעולם. ברור הדבר, כן? ולא מה שהרופאים יגידו לו, יש לך שומנים, קולסטרול, תיזהר על הלב, זה אומר הכל שטויות. מי שיש לו אורך רוח ויש לו לב טוב וסבלן, לא קולסטרול, לא כלום, לא יהיה לו בעיות בלב. זה הבטחה, כן? היא לא הנחה שמינית אלא אחרת. הרמב"ם אומר, כל המידות והבנייה העצמיים שהאדם בונה, כן?
זה רמב"ם, תראו איזה שכל רמב"ם פה מבין. הרמב"ם אומר, כל המידות והבנייה העצמית שהאדם בונה ומעצב את עצמו בעולם הזה, זה מה שהולך איתו גם לעולם הבא. תראו איזה מפחיד. אומר הרמב"ם, אם הוא לא תיקן את הקינה שבו, הוא יהיה שם בעולם הבא עם קינה, והקינה לא תצא ממנו. כן? הוא יהיה שם קנאי, זה לא יצא ממנו. זה נלמד, אומר הרמב"ם, רמב"ם מביא ראיה, אומר מאיפה זה נלמד מהגמרא בגיטין, הגמרא מספרת שם על טיטוס, כן? שבא הדוד שלו הגוי, היה לו ספק אם להתגייר או לא, נקרא את זה. זה נלמד מטיטוס הרשע, שכאשר הדוד שלה העלה אותו בסיאנס, הגמרא אומרת, שאל אותו, תגיד לי, עכשיו הוא מוריד את הנשמה של טיטוס, אומר לו, תגיד לי, עכשיו שאתה בעולם האמת, מה התכלית? אני רוצה לדעת אם להתגייר או לא. מה אומר לו טיטוס? אמר לו טיטוס הרשע, תורת ישראל זה התכלית, זה יהדות. אמר לו דודו, אם כן נרוץ מיד והתגייר. תודה רבה לך שענית לי על התשובה. אמר לו טיטוס, מה פתאום, תיזהר, אדרבה, תענה אותם, תשמיד אותם, אל תנוח עד שלא יישאר מהם זכר. אומר הרמב"ם, הרי למדת שהתכונות והמידות שהאדם בונה כאן זה מה שנשאר איתו בעולם הזה, עד שיצא מפה, כן? עד שיצא מפה זה נשאר איתו גם שם. יצא מפה נואף, הוא יישאר גם שם נואף. ואומר, ולא יהיה לו נחת מזה, הוא יחפש להתעבר בגופים כדי ליהנות מזה גם אחר המוות. כן. למה? הוא מחפש עדיין ליהנות מהניאוף, הוא לא יכול בלי זה, הוא מחפש להתדבר באיזה גוף, ושהגוף הזה ישמש עם אישה, הוא גם נהנה מזה. אומר הרמב"ם עם קינה, שהיה שם עם קינה. מה הראיה מטיטוס? שתבינו, הגמרא אומרת מה היה העונש של טיטוס בעולם הבא? כל יום שורפים אותו ומפזרים את האפר שלו בכל 4 רוחות העולם, יום למחרת עוד פעם, כל האפר מתחבר לגוף, שורפים אותו עוד פעם פרסים אותו בכל העולם, זה העונש שלו, והוא בגיהנום סובל. ומה הוא אומר לדוד שלו? כן, אמת זה יהדות, הוא אומר לו, לך יתגייר. מה פתאום תיזהר? השנאה שלו לעם ישראל יצא לו גם שמה. הוא לא תיקן את השנאה שלו, הוא נשאר איתה שמה תקון. כל מידה ומידה, אומר הרמב"ם לומד מכאן, כל מידה שאדם לא תיקן, הוא יהיה איתה שמה בבעיה. יצא מפה נואף, הוא יישאר נואף שמה, וזה עולם רוחני, זה יהיה הגיהנום שלו. ואומר רבי שמחה זיסל הסבא מכלא, היה תמיד מבקש מאשתו, תני לי ארוחת דגים מלאים קוצים, כיוון שזה הרבה זמן לאכול את זה, זה מקנה מתינות וסבלנות. וזה יקנה לי סבלנות גם עם אנשים, ככה הוא מבקש מאשתו. כן? רבותינו היו עושים תרגילים כדי לקנות לעצמם את מידת הסבלנות. רבי משה פיינשטיין היה תמיד לפני השינה קורא 10 דקות תהילים, אפילו שהוא היה כבר עייף כדי שזה יקנה לו סבלנות. התורה אומרת, והאיש משה עניו, אומר רש"י במקום, פירוש סבלן. התורה אומרת, האיש משה עניו, רש"י מפרש מה זה עניו? סבלן. לכאורה לא קשור. לכאורה לא קשור. רש"י אומר לך, מה זה עניו? כל העולם מה חושב? העולם חושבים שהענב זה איזה אחד שתמיד עם העיניים למטה, בלשן כזה. אומר לנו רש"י, לא, זה לא המדד של ענב. ענב זה סבלן. ואומר רש"י, מכאן תלמד. מנהיג, כל מנהיג שיהיה, כן? מנהיג בבית כנסת, כן? מנהיג עם האישה והילדים בבית, בעל, כן? הדבר הראשון, התכונה שהוא צריך, זה מה שהתורה מראה לנו ממשה, שהוא היה המנהיג. מה צריך מנהיג? סבלנות. מנהיג שאין בו סבלנות לא יכול להעניג לו בית, כן? כל שכן לא ציבור ולא להיות רב בית כנסת וכדומה, ולהעניג אפילו פועלים בעבודה. למה? אין לו סבלנות. אדם חייב את המידת סבלנות. זה המידה הטובה שכל המידות התחילו בה. עד כמה? אומר אור החיים הקדוש, נאמר בתורה על יששכר ואת שכמו לסבול. כן? על יששכר. כן? אומר, מה זה? הרי ביששכר כוונת הפסוק זה עול תורה, ואם כן לא מובן, אומר אור החיים הקדוש, הרי פקודי השם ישרים מסמכי לב, לכן אסור לנו גם ללמוד תורה בתשעה באב. ומה הסבל פה מקשה אור החיים? למה זה בלשון סבל? ואת שכמו לסבול? אומר אור החיים הקדוש, אלא כוונת הכתוב לסבול, היינו שסובל כל היקפי התורה בכל נושא. היינו יש אדם נמשך ללמוד קבלה. אבל יש מצווה לדעת את כל היקפי התורה. בוא תלמד עכשיו הלכות ברכות. לא, אני נמשך לקבלה. זה ועת שכמו לסבול. אפילו שאני לא נמשך להלכה, אני אוהב ללמוד קבלה, אני אוהב ללמוד מדרשים, אני אוהב זה. ועת שכמו לסבול. צריך ללמוד את כל מה שיש בתורה. גם מה שאני לא נמשך אליו. אומר אור החיים, זה ועת שכמו לסבול. תהיה סבלני ללמוד גם דברים שלא כל כך מעניינים אותך. הלכות נדרים. לא כל כך מעניין. ועת שכמו לסבול.
אומר אור החיים, זה הפשט. אם תגיד על התורה בעלמא, פקודי ישרים מסמכי לב, אז מה לסבול? הרב לופיאן אף פעם לא היה מרביץ, כן, לילדים שלו באותו הרגע. שהם עשו משהו לא טוב, באותו רגע לעולם לא הרביץ להם. הוא היה מחכה למחרת, בוא הנה תביא את היד, נותן לו סתירה על היד ואומר לו, זה על מה שעשית אתמול. ככה הוא היה מקנה לעצמו לא להיות קצר רוח. תראה מה זה, זה על מה שעשית אתמול, בוא הנה. אותו יום שהוא עשה, יש יצר לא. מקנה לעצמו לא להיות קצר רוח. איזה עבודות היו להם. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר על אותו מעשה מפורסם בגמרא, על הלל הזקן, כן, מפה הלל, מעשה מפורסם, עד שבסוף אמר לו אותו אדם, בגללך עשיתי מזוז, ואומר לו אליי, כן, כדאי הוא הלל שתפסיד עליו 400 זוז כמה פעמים, ושירבו כהלל בישראל, וחס ושלום, לא כמו שאמרת, כן. אומר רבי צדוק הכהן, מה זה ה-400? אומר לנו רבי צדוק הכהן מלובלין, ה-400 זה תמיד כל הצבא של הסטרא אחרא, כל הפלוגות של היצר הרע, והנה עשיו בא ו400 איש עמו. אומר רבי צדוק, אדם שקונה את מידת הסבלנות, זה מה שהלל לפני לנו. הוא כובש את כל הצבאות של הסטרא אחרא, הם לא יכולים לשלוט עליו יותר לעולם, מי שקנה סבלנות. לכן משה רבנו, היצר הרע, לא יכול. בא לשרוד את נשמתו, לא יכול. למה? האיש משה ענב, מה זה ענב? סבלן. אומר יעקב אבינו לבנו בכורי ראובן, כל מה שבניתי בחיים היית צריך לקבל אתה ראובן, יתר שאת היית צריך להיות הכהן של עם ישראל, יתר אז היית צריך לקבל מלכות היית צריך לקבל, היית צריך לקבל בכורה, עשירות, אבל תדע לך, הפסדת את הכל, כיוון שלא יכלת לסבול כעס וצער בלב שלך. פחז כמים, שראית את אמא שלך נעלבת, התפרצת עליי והלכת בפרט את המיטות, חיללת יצרי, ובגלל זה אתה לא יכול להיות בהנהגה של עם ישראל. למה? אין לך סבלנות. כן. לא ההנהגה התורנית ולא הכלכלית ולא החברתית, לא אתה לא יכול לקבל. כי אתה פחז כמים, אין לך סבלנות. ואפילו לשבט שלו התכונה הזאת הפריעה בחיים בלי סבלנות. עוד לא נכנסו לארץ ישראל, מהירו ישר, אל תעבירנו את הירדן. כן? ראו קצת דשא ירוק, מהירו לוותר על הארץ. אומרים חז"ל, זה חוסר רצון לסבול את מה שאתה לא מסתדר איתו. אחריתה אומרים חז"ל, לא יבורך. מה שאתה לא מסתדר איתו, כן? היו להם הרבה צרות, כן? מי זה, למה הצרות שבאו עליהם אחרי זה? כל אוהב שבא לתקוף את עם ישראל, מי ראשון? אין. כן, למה? קצרי רוח ישר, ראו משהו, קפצו עליו. הרבה סבל בחיים קפץ עליהם בגלל זה, כן? לכן משה רבנו ראה את זה, התפלל עליהם יחי ראובן ועל עמוס. אמר כאן, כמו אחרי יש להם את המידה הזאת, יהי רצון שהם יחיו ושהם לא ימותו, כי הכל יבוא עליהם ראשון, הם על הספר, הם על הגבול. לכן התפלל עליהם משה. כן? הוא אומר יותר מזה, הוא אומר מחלוקת קורח הם הראשונים שקפצו עמו, שבט ראובן. לכן אומר לו יעקב, אתה יודע מי יקבל את הבכורה? יוסף. למה? כיוון שהוא סבלן, סובל גם את הדברים שלא נוחים לו. הוא סחב עליי כעס 40 שנה, הוא אומר לו יעקב אבינו, יוסף סחב עליי כעס של 40 שנה על אמא שלו שקברתי אותה על הדרך, ואני בבואי פדנה מתה עליי רחל. ואומר רש"י, וידעתי שיש בלבך עליי, הוא אומר ליוסף. זה רש"י בפרשה, כן? אז הוא אומר רש"י, ידעתי שיש בלבך עליי. יוסף כעס מאוד על זה, למה לא העלית את אמא לחברון? אבל בכל זאת שיעקב ביקש ממנו אל תקברני במצרים, יוסף טורח ומעמיד את כל מצרים על הרגליים כדי לעשות ליעקב גבורה ראויה בארץ ישראל. יוסף ידע ליד לאה. ומה? למה? יוסף ידע לסבול גם את מה שלא נראה לו, כן? לכן הוא קיבל פי 2 בחלוקת הארץ כדין בכור, גם מן וגם אפרים. הוא קיבל את הבכורה של ראובן. למה? סבלן. עכשיו, אדם לפעמים יש לו קושיות בלב, איך, למה, כמה, כן? צריך ללמוד לסבול את זה. אני לא מסתדר עם חמי, תלמד לסבול אותו. גיסי אני לא יכול לסבול אותו, אדוני תלמד לסבול. כי אם לא חס ושלום, הסבל יבוא בדברים אחרים. לכן זה מה שמלמד אותנו יוסף. הסבל יכול לבוא ביין או בדם. זה אתה תבחר באיזה צורה אתה רוצה. הגמרא אומרת, מי מקבל בנים מוצלחים בשכר פרי בטן? בפסוק בשכר פרי בטן אומרת הגמרא, בשכר שנשים זרעם בבטנם, שבשעה שנמצא האדם במצווה עם אשתו,
והוא ממתין שתתפייס קודם, ועל זה לכן אמרו לנו חז"ל, כל המשיב איתו לעם הארץ כאילו כופתה לפני ארי. מה ארי דורס ואוכל, ככה עם הארץ דורס ואוכל. אומרים התוספות במקום, למה המשילו עם הארץ לארי שדורס ואוכל? אומרים התוספות, האריה לא מחכה שהבהמה תמות, הוא מתחיל לאכול אותה איך שהיא ככה חיה. הוא תופס אותה, היא עדיין חיה, אוכל אותה שתהיה חיה. לא מעניין אותו. לכן כל המשיב איתו לעם הארץ כאילו כופתה לפני ארי. כן? שנים הייתי שואל את עצמי, ככה הסיפור, אני אספר לכם, שנים הייתי שואל את עצמי, איך רבי יצחק אזולאי, השם ישמרו וחייהו, איך הוא לא, לפעמים כבר כאילו מגיע לו כבר מים עד נפש לכמה אנשים שם בשיעור, ששנים רבי יצחק באמצע המהלך, יבי עומר פוסקים פלפולים, פתאום מסכים לעצמו, הרב ראיתי ברש"י על הפרשת שבוע, כמה פעמים הוא מסכים לעצמו שנים לעשות את זה. ואני תמיד רואה את רבי יצחק עונה לו עוד פעם באורך רוח, כן, אז מה, נו תגיד לנו מה רש"י אמר. עד שראיתי את המוסר הזה על הסבלנות, הבנתי מה רבי יצחק נסה להקנות לעצמו. שנים, בן אדם כל הזמן מפריע ממש, כאילו במזיד. כן, עצרת את כל המהלך, הוא בסבלנות עונה לו, וזה וזה, ועד היום, כן? אבל עכשיו הבנתי, כבר אין לי קושיה איך הוא מצליח להיות כזה סבלן. כי הוא יודע, זה מי שמקנה לעצמו את הסבלנות הזאת, יקנה לעצמו את כל המידות הכי טובות בעולם, והכל ננחל בו. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. זה דברים רחוקים, אני באותו מפלס איתכם בזה, אבל לדבר על זה שלפחות נדע לאן צריך לכוון. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.